טוב, אנחנו ביום ראשון, פרשת מור. עיון בהלכות תשובה לרמב"ם. הלכות תשובה לרמב"ם, יום ראשון פרשת מור. טוב, אנחנו ראינו בפעם הקודמת כמה מקראות תורה, נביאים וכתובים שמדברים על התשובה. רצינו לחוש, להכיר מה התנ"ך או המקרא אומר על התשובה. אני אומר בקיצור מה שראינו. הדבר הראשון שראינו שהמקרא מבחין בין תשובה עד השם או אל השם לבין לשוב מה. כאשר לשוב עד השם או לשוב אל השם במקרא כולל גם תורה וגם נביאים וגם כתובים. תשובה עד השם או אל השם זה כשאדם עזב את השם והוא חוזר אליו. אני מדגיש את הדבר הזה כיוון שכדי שלא יהיה בלבול עם מדרשים בעניין הזה. כן, הרמב״ם גם מביא מדרש כזה בפרק השביעי. גדולה של תשובה שמקרב את האדם לשכינה, שנאמר שוב הישראל עד השם אלוך. כאילו יש תשובה, שהתשובה יכולה להביא את האדם עד השם. טוב, בסדר, זה דרך דרש. אבל כשהתנך אומר לשוב עד השם, הכוונה לחזור אל השם. אדם עזב את השם, חוזר אליו בחזרה. בסדר? עד, אל, זה אותו הדבר. ראינו זה גם בפרשת ניצבים. מה זה עזב? וגם פרשת בית חנן. מה זה עזב? עזב את השם זה כמו הלך לעבודה זרה או כפר בו וכן הלאה. אם הוא לא הכיר מה? אז ישוב עד השם. להכיר אותו. מה? להכיר אותו. לא שעזב אותו. לשוב לאמונה. לשוב לימים בשם. לשוב לאמונה, לשוב לעבוד את השם. באופן כללי. המושג השני זה אל השם. אז לשובה עד השם או אל השם זה מתוך שהוא קודם הוא הפנה עורף להשם ועכשיו הוא שב אליו. ותשובה מה זה תשובה מהדרך הרע, כן? לשוב מה, לשוב מחטאתו, זה תשובה מהדרך הרע. אבל זה דבר ספציפי כזה, כן? אדם עשה איזה עוון והוא חוזר בו. קודם מה אחת אחת, נכון? מה שהרמב״ם מדבר בלכות תשובה בדרך כלל זה תשובה מאיזה אבון שאדם עשה, כן? בדרך כלל שהוא מדבר על זה. נראה יותר באופן יותר מפורט שנראה את ההלכות. עוד ראינו שכתוב ושבת עד השם ושמעת בקולו, דהיינו שהתשובה אל השם לא מספקת, אלא צריך אדם גם לשמוע בקולו, בקול השם, בפועל. ראינו שהנביא הושע אומר שצריכים לבטא את זה גם בפה, את התשובה. אמרו אליו, כל תישא עוון וקחתו ונשלמה פרים שפתנו. זאת אומרת שההכרה הזאת של התשובה צריכה להתבטא גם במילים. אמנם שם הוא מדבר על התשובה עד השם, שהם שמים עד השם והם צריכים לבטא את זה בידוי, אבל כשאדם שב מעוון זה מניין לנו שאדם צריך לבטא את זה במילים? זה כתוב בתורה במפורש. אנחנו נראה עוד מעט פסוקים בתורה שמדברים על הבידוי, הרי זה העניין המרכזי של הפרק הראשון בהלכות תשובה. עוד ראינו במקרא שאדם שלא הולך בדרך הזאת, לא נמצא עם השם, הדבר הזה זה מוביל לכישלון, כי כשלת בעווניך. זה ככה אומר הנביא הושע ויסודו בתורה, בפרשת בית חנן, בפרשת ניצבים ועוד. ראינו, טוב, עד כאן לעניין התשובה עצמה. עכשיו ראינו גם שהתשובה היא גם לאדם יחיד וגם תשובה לישראל כולו.
אפשר לומר שוב, בהתאם לחלוקה שעשינו קודם, שהתשובה של היחידים זה גם בדברים, באיזה אבון מסוים, וגם בן אדם, וגם בזה שהוא יפנה עורף להשם, אבל תשובה לישראל בדרך כלל זה, כשהמקרה מדבר על תשובה לישראל, בדרך כלל זה תשובה שישראל ישובו עד השם. זאת אומרת, שיפנו עורף להשם. אמנם יש הרבה נביאים שמוכרים את ישראל על אבונות מסוימים. ולא על זה שיפנו עורף לגבי השם. כמו שהנביא ישעיהו בתחילת נבואתו, כמו שאתם באים למקדש ופורסים כפיים, מביאים קורבנות, זה לא ששכחו את השם, אלא שהדרך שלהם מקולקלת. אז הוא אומר, רואה, מה הדרך הנכונה? רחקו, יזעקו, שיברו המעל עליכם. טוב, אם ישראל שווים עד השם, אז השם שב לשקם את הברית בינו לבין עם ישראל, אבל זה צריך להיות שהם ישובו בכל ליבם ובכל נפשם. זאת אומרת, אם ישראל מפנים עורף להשם, לא די שישובו, ככה הלשון, ככה משמע שצריך גם לשוב בכל ליב ובכל נפש, לא מספיק לשוב. זאת אומרת, יש תשובה רגילה, אבל יש איזו דרישה של תשובה בכל ליב ובכל נפש, זה כאשר עזבו את השם. עזבו את השם וגם כמו עבדו עבודה זרה או הפרו ברית. אז כדי שהשם ישקם את הברית צריך שהם ישובו בכל לב ובכל נפש. אמרנו שיש שאלה האם יש מצווה, יש מצוות עשה ברורה לשוב אל השם. בדעת הרמב"ן ראינו שהוא אומר שיש מצוות עשה לשוב, המצווה היא לשוב ולא על הבידוי. הבידוי לפי דעתו זה חלק ממצוות התשובה. בסדר, אין, לא ראינו זה. הזכרנו, זאת אומרת, לא ראינו. לא, הזכרנו, לא ראינו, אתה צודק. אבל יש במקום אחד, כי הלשון של הכתוב לא ברור אם זה מצווה, מצווה משהו, או שהוא אומר את זה כתנאי. ושבת עד השם אליך ושמעת בקולו. זה מצווה, או שזה אם תשוב ושמעת בקולו, אז השם גם ושב השם את שיבותך. אבל בהושע מצווה, הוא שוב הישר עד השם אלוהיך. השאלה אם הציווי הזה זה מצוות עשה או לא. הרמב"ן חושב שזה מצוות עשה, אבל הרמב"ן אומר לא. הרמב"ן חושב שזה ציווי, כן, בסדר. מה שכתוב בהושע זה ציווי, שוב הישר עד השם אלוהיך. מה שכתוב בתורה, שוב ושבת עד השם אלוהיך, זה הבטחה. ככה הרמב"ם רואה את זה. הבטחה או תנאי, אבל לא ציווי, לא מצוות עשה, לא ציווי. הציווי הוא הבידוי, כמו שנראה עוד מעט, לדעת הרמב"ם. דבר, נקודה אחרונה שדיברנו בה, זה החידוש שיש בעניין התשובה. קודם כל, למדנו שיש תקנה לחוטאים, יש תקנה לחוטאים. אדם שחטא, זה לא אומר שכבר אין מה לעשות. יש תקנה. אפשר שיחופר העוון. כן? אפשר שיחופר העוון, כמובן זה תלוי בהתנהגות של האיש הזה. הוא צריך לעשות דברים מסוימים כדי שהעוונו יחופר. אבל אפשר שהעוון יחופר. וזה חידוש. מה החידוש בזה? כי הוא עשה דברים האלה. מה זאת אומרת יחופר? זאת אומרת מוחקים לו את זה לגמרי. כאילו לא עשה. זה דבר מוזר, כי אנחנו בדרך כלל, עובדה זה עובדה. אי אפשר למחוק את העבר. אבל בעניין זה, נראה כאילו מוחקים את העבר. זה לא בעיה לוגית. זה לא אבסורד. פה לא מדובר ב... לא מדובר פה במחיקת עובדות, אלא זה עניין של קביעת הסטטוס של האדם הזה, המצב, המעמד שלו. קביעת המעמד של האדם זה לא עניין של שינוי עובדות. עובדות כמובן אי אפשר לשנות. ראיתי מישהו מפרש של הרמב״ם כתב שיש פה איזה, הוא מנסה להסביר איך אפשר למחוק עובדות, אז הוא מביא איזה פילוסופיה שלמה. לדעתי זה מופרט, זה לא צריך את זה בכלל.
בפירוש של מעלה אדומים, איך זה נקרא? יד פשוטה. אבל יש כאלה שרק מיטה מכפרת, לא? כן, כן. זה נראה, אנחנו נראה מה הם הדברים שמכפרים. אבל יש כפרה, אפשר לכפר את הארון. ואמרנו שהדבר הזה הוא בגלל טובו ויושרו של השם, טוב וישר השם, על כן פרח חטאים בדרך, אמרו חכמים בדרך דרך תשובה, והטוב והיושר של השם זה מועיל לאנשים לישרים, אבל הפושעים הם יקשלו בעם. זאת אומרת, זה מי שהולך בדרך השם, מכיר דרך השם, מבין אותה, אז הוא יזכה לטובה. אבל הפושעים שהם לא מבינים את הדבר הזה, פושעים יקשלו בעם. זה אומר הנביא הושע. אלה הדברים שראינו בפעם הקודמת. וכמו שאנחנו רואים, כרגיל, רוב הדברים שאנחנו רואים גם בנביאים כתובים, זה מקורם בתורה עצמה. אתה נביאים כמעט לא חידשו שום דבר. יורה כמו מורה שמראה דרך. כן. טוב, יש פה הרבה עניינים שיש לברר אותם. קודם כל, מה זה תשובה? אנחנו לא הסברנו את המושג הזה, תשובה. מתי אדם נחשב בעל תשובה? האם זה מספיק הרהור? או צריך גם מעשה? מתי מתכפר לו האבון? כפרת האבון תלויה בתשובה, או כפרת האבון תלויה בדבר נוסף, או במשהו אחר? גם צריכים לברר מה זה כפרה. ומה המקום המיוחד של יום הכיפורים בזה? מה זה כפרה? טוב, אלה הדברים שהתבררו תוך כדי לימוד ההלכות. עכשיו ניגש להלכות עצמן. קיבלתם דפים? כן. טוב. הלכות תשובה. קודם כל אנחנו צריכים להסביר למה הרמב״ם חשב שצריך לשים את הלכות תשובה בספר המדע. בספר המדע יש חמישה נושאים. הלכות יסודי התורה, זה פשוט, כיוון שהמהות של ספר המדע זה דברים שאדם צריך לדעת אותם בכלל, לפני שהוא ניגש לעבוד את השם. צריך אדם לידע אותם תחילת הכל. זה יסוד, זה יסודות. לפני שהאדם ניגש לעשות מצוות השם, לקיים את כל מה שהוא מחויב, עליו לדעת, להכיר את היסודות. עכשיו, מה היסודות שיש בהלכות תשובה? למה זה כל כך חשוב לשים הלכות תשובה בספר המדע? זה היה הנושא הראשון, אמרנו יסודי התורה. הנושא השני זה הלכות דעות, שזה עניינים של התיקון המוסרי. כן? שם גם כן יש שאלה, מה זה עושה בספר המדע. הלכות תלמוד תורה, טוב, זה מובן. כי על ידי לימוד התורה יודעים את כל הדברים. והלכות עבודה זרה, זה פשוט, כן, כיוון שזה אנטיתזה של הכרת האלוהים. ועכשיו, הלכות תשובה צריך להסביר מה זה עושה בספר המדע. זה, מעין זה, כמו תשובה לזה, נקרא דברי הרמב״ם, שהוא הסביר שהתשובה זה מהמצוות, מהקבוצה הראשונה. שהוא חילק את כל המצוות, הרמב״ם, ל-14 קבוצות, לפי טעמיהן, בספר המורה, בחלק השלישי. שם הוא מסביר מהם הדברים שהוא כלל בספר הראשון. הוא מסביר בפרק למד וב מה עניין לכלול את כולם,
בספר הראשון. הספר הראשון זה בקבוצה הראשונה של המצוות. זה כל הדברים שהם יסודיים, כן? רעיונות, השקפות נכונות, אמיתיות, בסיסיות. אומר הרמב״ם, זה ראו קטע שניים, פשוט הוא גם התשובה מן הקבוצה הזאת. התשובה זה מהקבוצה של המצוות שהם מהסוג הראשון. כלומר, מן ההשקפות אשר לא תהא סדירה מציאות אישי התורתיים, כי אם בסבירתה. זאת אומרת, אם אנשים לא תהיה להם ההשקפה הזאת של התשובה, אז לא תוכל להתקיים חברה של אנשים תורתיים, אנשים שהולכים בדרך התורה. יש לך דף? ציפייה לתשובה, אתה אומר? איך? ההשקפה לתשובה, הציפייה לתשובה? לא. ציפייה, לא אמרתי. לא אמרתי את המילה ציפייה. אם אין השקפה של תשובה, אם אין דעת כזאת של תשובה, עוד מעט יודעת. אז לא יכול להיות להתקיים חברה תורנית. אם אנשים לא יאמינו שאפשר לעשות תשובה, אז לא יכול להתקיים חברה של תורה. למה? לפי שאי אפשר לאדם שלא יחטא ויתאה. הרמב"ם אומר לאדם לא יכול להיות שאדם לא יחטא. זה הוא מתבסס על הפסוק, כי אדם אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. שמופיע יותר מפעם אחת בתנ"ך. כן? אי אפשר לאדם שלא יחטא ויתאה. למה? אם שטעותו בהחשיבו השקפה או מידה שאינם חשובים באמת, זאת אומרת הטעות שלו, יסוד הטעות שלו, מה מביא אותו לטעות, זה או בגלל או מפני שהוא חשב איזושהי דעה או מידה שבאמת הם לא כל כך חשובים. למשל, אדם חשב שמאוד מאוד חשוב שהוא יהיה לו שלמות של הגוף. אז הוא, מה הוא עושה? אז הוא כל היום הולך למכון כושר ורץ, עושה כל יום ג'וגינג וזה, אוכל מאכלים בריאים. בסדר, זה... הוא הקדיש את כל החיים שלו לדבר לא כל כך חשוב. מבזבז את הזמן. בסדר, הוא אדם בריא והכל נחמד והוא אורך ימים, אבל מה? מה התכלית של זה? זה לא שלמות, באמת. אז הטעות שלו יכול להיות שהיא בגלל השקפה לא נכונה, שהוא חשב איזה דברים לא נכונים, לא חשובים להיות חשובים. או איזה מידה, למשל הוא חשב שהמידה הכי חשובה זה מידת הנדיבות. אז הוא הלך בגלל המידה הזאת, וכל החיים שלו עסק בלתת לאנשים. מה שהיה יכול לתקן מידות יותר חשובות. או בהתגברות, אולי יש לי דוגמה יותר טובה מזה, נדיבות זה מידה טובה, אבל אפשר לתת דוגמה של מידה שהיא לא כל כך טובה, לא כל כך חשובה. או בהתגברות אהבה וכעס, כן? זאת אומרת, טעם שני שיכול להיות שאדם, מה מביא את האדם לידי טעויות, זה הולך אחרי כעס או אחר תאוותו. זה מה שיכול להביא את האדם לחטאים ולטעויות. שימו לב שהרמב"ם אמר שלא יחטא ויתאה. לא יחטא ויתאה. זאת אומרת, יכול להיות שאדם הוא או חוטא או טועה. מה זאת אומרת? יחטא זה במעשה, ונראה שטועה זה בדעת. אז יסודות החטאים שלו והטעויות שלו זה או השקפה לא נכונה, או שהוא חושב שזה מדי, שהיא לא חשובה, היא כן חשובה, או בגלל התגברות של תאווה וכעס. זה מביא אותו לידי מעשים לא נכונים. טוב, אז אם כך כל אדם חוטא וטועה, כמו שאמרנו, או בדעת או במעשה. ואם יהיה אדם בדעה שאין מרפא לשבר זה לעולם, יתמיד בתאייתו. אם אדם יחשוב שאי אפשר לתקן את זה, הוא כבר עשה, הטעויות נעשו. מעובד לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל למנות. כבר עשיתי את הטעות, הזקתי. בין הזקתי לעצמי, בין הזקתי למישהו אחר. אם אדם יחשוב שאי אפשר, אין לזה מרפא לטעויות שלו, מה זאת אומרת אין מרפא לטעויות שלו? אין תיקון. אז איזה תיקון? מה שהיה... הוא לא מאמין שיש בחירה חופשית? הוא לא מאמין שיש בחירה חופשית? לא, שיש
לא, שמה שנעשה... כלומר, מה שנעשה, נעשה כבר. כן, אבל אם הוא יחשוב שאין מרפא, איזה מרפא? הרי הוא יודע שיש לו בחירה חופשית, הוא יכול לשנות כיוון, לא? אז לכאורה זה הרפואה שלו. מה זה לחשוב בתשובה? הוא משנה כיוון, כן חוזר. למה הוא אמר? הוא חושב שאין בחירה חופשית? שהמעשה הלא... זה לא יכול להיות שהוא חושב שאין בחירה חופשית. הוא גורם לו נסק. זה דבר, כל אדם יודע שיש בחירה. למחוק את מה שגרם. או, זה העניין. או, זהו, זה מה שאמרנו בראש הדברים, נכון. אם יהיה אדם בדעה שאין מרפא לשבל זה לעולם, זאת אומרת, אם כבר עשיתי כל כך הרבה הבנות, כתוב לי בספר, כל מעשיך בספר נכתבים, יש לי כבר חשבון ארוך. אז יש לי קופת שרצים מאחוריי כל הזמן, אין מה לעשות. אני כבר מלוכלך. מה נעשה? כן, אני יכול לתקן את המעשים שלי מעכשיו אילך, אבל מה, כל, מה, כל מה שקלקלתי עד עכשיו? מה, מה, מה עם כל הדברים? אז אם יחשוב שאין מרפא לשבל זה לעולם, יתמיד בתהייתו, אז הוא ימשיך. יגיד, אז טוב, ממילא אני כבר מלוכלך, אין, אין, אין לי צ'אנס. ושמה גם יוסיף במריו, יכול להיות אפילו, יגיד, טוב, מאחר שכבר אני עבוד, אז אני אמשיך עד הסוף. אני אמשיך עוד יותר, כי אם, אין לי מה להפסיד. אם לא תהיה לו עיצה, אבל אם הסברה בתשובה יחזור למוטב. אם הוא ידע שיש עניין של תשובה, יחזור למוטב. הוא עדיין לא מסביר מה זה התשובה, זה הסברה של תשובה, כן? וישוב למצב מתוקן ביותר, וליותר שלם ממה שהיה קודם שיחטא. הוא אומר, לא רק זה שהוא יחזור למצב טוב, הוא גם במצב יותר טוב ממה שקודם שחטא. למה? זה אנחנו נראה בהמשך, כי במקום שבעלי תשובה עומדים, כן? זאת אומרת, אדם הזה בעל תשובה, הוא יותר. זה נראה אחר כך. לפיכך רבו המעשים המחזקים את ההשקפה הנכונה הזאת המועילה מאוד. זאת אומרת, יש, לכן התורה נתנה הרבה מאוד ציוויים לעשות דברים שמחזקים, לא, התורה אמרה כמה דברים שהם מחזקים את ההשקפה של התשובה. אלו דברים יש בתורה שמחזקים את ההשקפה הנכונה הזאת והיא מועילה מאוד. כלומר, מה הוא מתכוון? מה הם הדברים שהתורה יש בה שמחזק את ההשקפה הזאת? כלומר, הווידויים, הווידוי זה דבר שמחזק את הרעיון של התשובה, הקורבנות על השגגות, הוא מתכוון, כן? וגם, וכן גם על זדון מקצת העבירות, זאת אומרת, בדרך כלל על, על זדון אין, לא שייך. קורבן. קורבן, כן. חוץ מכמה דברים יחידים. והדבר השלישי, התעניות. הדבר השלישי זה התעניות. טוב, ובכן אנחנו רואים שהתורה חושבת שההשקפה של התשובה, דהיינו שאדם כן יכול להיות לו מרפא, כן יכול להיות לו מרפא. זה דבר חשוב מאוד, כי אז אנשים ישנו כיוון וידעו שמחפרים להם את העוון. אז התורה חזקה את זה גם בעניין של הוידויים, גם זה שתמיד יש עניין של וידוי. המצווה הזאת של הוידוי היא באה לחזק את רעיון את ההשקפה של התשובה, מובן? מה היחס בין וידוי לתשובה? כי פה בהלכות תשובה הרמב״ם מביא גם, גם עניין של וידוי וגם עניין של תשובה. אז הוא אומר, הקשר בין שני הדברים הוא שהרעיון של הוידוי, המצווה של הוידוי היא נועדה לחזק את השקפת, השקפת התשובה. זאת אומרת, התשובה זה השקפה, כן? והוידוי הוא בא לחזק את זה. אז וגם, מה יגר? רגע, רגע, הקורבן זה גם כן, שאדם מקריב קורבן על השגגה, זה מחזק אותו. מחזק לו את השקפת התשובה, שהיינו שאפשר לתקן. הנה, אני מביא קורבן, והביא קורבן והתכפר לו, כמו שאמרו, שאלו לחוכמה, שאלו לנבואה וכו', כמו שכתוב בירושלמי. מה יהיה תקנתו של האדם? אז שאלו שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו, כן? אז אמרה הנפש החוטאת היא תמות. לא זה אמר חטאים תלדף רע, כן? זה כתוב בכתובים, שאלו את החוכמה, ספרות החוכמה זה הכתובים, חטאים תלדף רע, יבוא עליו יסורים. שאלו לנבואה חוטא מה עונשו, אמר הנפש החוטאת היא תמות, זה הנביא יחזקאל. שאלו לתורה חוטא מה עונשו, הביא קורבן והתכפר לו, כמו שכתוב, ענייני קורבנות. שאלו לקדוש ברוך הוא חוטא מה עונשו, אמר
מה? יעשה תשובה ויתכפר לו. שנאמר, טוב וישר, שם על כן דרך חטאים בדרך, מורה דרך תשובה לחטאים. זאת אומרת, השם, כאילו הגישה של השם לעניין, היא הכי טובה, הכי טוב, טוב וישר. זה הטוב וישר. על כן דרך חטאים בדרך. עדיין הרמב״ם רוצה להסביר עוד דבר אחד. מה זאת אומרת תשובה? מה זאת תשובה? זאת אומרת, יש לנו פה השקפה של תשובה. דהיינו שאדם, אם הוא שב, אז יכול לתקן את מצבו. לתקן את מצבו, נראה עוד מעט שזה הכוונה לכפרה, כן? אבל מה זה מעשה התשובה? מובן? יש פה המושג תשובה מופיע בשני מובנים. אחד במעשה התשובה. הדבר השני, השקפת התשובה. השקפת התשובה, שוב, זה שאדם יכול לתקן, כאילו למחוק את הכתם מעברו. אבל מה זה התשובה? והציווי הכללי לשוב מכל חטא היא ההתנתקות ממנו. מה זה לשוב? להתנתק מהחטא. בסדר? מה פה של להתנתק מן החטא? לא לעשות אותו. כן, לא לעשות אותו. אם זה מצוות, לא תעשה. אם זה מצוות עשה, אז כן לעשות. מה שצריך לעשות. וזאת תכלית ההשקפה הזאת. כן. התכלית של ההשקפה הזאת, זה של להביא את האדם לזה שהוא יתנתק מן החטא. אז היה מעשים לכוונה של השקפה. לחזק את ההשקפה. הכוונה... ויש תכלית של ההשקפה. כן, נכון. יש... אנחנו רוצים לחזק את ההשקפה. ומה, בשביל מה היא ההשקפה הזאת? כדי שאנשים יחזרו לדרך הנכונה. אז להתנתק מן התכלית כן? זה. טוב, עכשיו לפי זה גם מובן למה הרמב״ם הוא מביא את זה בספר המדע, כי הוא אומר, זה, יש פה איזו השקפה חשובה. ההשקפה הזאת חשובה וזה מיסודי התורה, משום שבלי זה אנשים לא יתקנו את מצבם וילכו ומשיכו ללכת נגד התורה, כי כל אדם חוטא. אין דבר כזה שאדם לא יחטא. כמובן שאנשים חוטאים, אז הם עלולים להגיד, טוב, הנה שכבר חטאתי, אין מה לעשות, יאללה, בואו נמשיך במסלול. לא, העניין של הבחירה פשיטה, שהוא יכול לסובב כיוון. אבל מה עם מה שעבר? זה אפשר למחוק. זהו. טוב, זה השקפה של התשובה. טוב. זה מעניין שפה הרמב״ם לא הביא את העניין הזה שהשם טוב וישר, על כן ירח חטאים בדרך. זאת אומרת, לא מדבר על הטובו ויושרו של השם, שיש פה ביסוד ההשקפה הזאת. טוב. עכשיו ניגש להלכות עצמה, נלכות תשובה, ופה גם צריך להציג שאלה. אז מה הרמב״ם עוסק בהלכות האלה? בכל הלכה והלכה שהרמב״ם קובע, מכל ההלכות שלו, מהו הנושא של ההלכות? מה הוא יעסוק בהלכות? נגיד בהלכות שבת, במה הוא יעסוק? במצווה. במצוות של שבת, נכון? אז בהלכות תשובה, באיזה מצווה הוא יעסוק? בידוי. אז צריך לקרוא לזה הלכות בידוי. הרמב״ם קורא לזה הלכות תשובה, ולא הלכות בידוי. כמו שאני, אז באמת צריך, אז אולי המצווה היא לא הבידוי? יש אומרים שהמצווה היא לא הבידוי, המצווה היא התשובה. עוד מעט אני אטפל בשאלה הזאת. אין פעם לבידוי בלי התשובה. הסיבה שקיים בידוי זה בגלל התשובה. כן. לא, בקודם אמרה, בגלל זה התשובה זה היית. אבל הוא פה, מבחינה הלכתית, הוא עוסק במה? בעניין הבידוי, כן? אז בכל מקום, דרכו של הרמב״ם, הלכות סוכה, הלכות ציצית, הלכות זה, תמיד הוא קורא להלכות על שם המצווה או המצוות שהם התוכן של ההלכות, נכון? אז פה הוא קורא לזה הלכות תשובה ולא הלכות בידוי. אבל יש פה עניין של ריח לא כל כך של שלמות, בגלל שנגיד אם בן אדם חושב שהוא רוצה לתקן את העבר, הוא רוצה לעשות תשובה כדי קודם כל לתקן את העבר, גם להתנתק מאחר, אבל אם מרכיב חשוב של התשובה זה להתנתקות מהעבר, כלומר שהוא רוצה לנקות את העבר שלו, זה לא לשמה בדיוק, כלומר זה לא תשובה לשמה בדיוק, מה שחשוב שהוא לא יעשה את זה עוד. עכשיו, זה שעשה מה שעשה, הוא עושה את זה כדי שלא יקבל עונש על זה שהוא עשה. לא אמרנו עונש, לא הזכרנו עונש בכלל. לא עונש, הוא משנה, אז מה, שמה הוא רוצה? שמה הוא רוצה לתקן? הוא מפחד. לא, הוא אומר, אני כבר התלכלכתי. התלכלכתי. אבל הוא רוצה לנקות את זה. מה? הוא רוצה, העיקר שהוא לא יעשה את זה. למה הוא רוצה לנקות את זה? לא בגלל הפחד, מעונש. מבחינת ההשקפה, שהוא חושב... הוא, זה מבחינה פסיכולוגית, זה מאוד, תראה, אדם,
תקח ילדים, כן? ילד עשה בעיות, אז הוא מרגיש את עצמו נזוף, והוא מתחיל לעשות כל מיני שטויות נוספות. כן? למה? הוא אומר, אני כבר, אני לא, אני עשיתי דברים רעים, אז אני כבר לא ילד טוב. זה עמוק בפסיכולוגיה של האדם, שהוא, אדם חשוב לו להיות נקי. זה נטייה של האדם, להיות שלם, להיות נקי. אבל יש שהוא קלקל, אז הוא אומר, טוב, אז אני איבדתי את הסיכוי שלי להיות שלם. מאחר שאני כבר לא שלם, אז למה להתאמץ? ממילא אף פעם אני לא אצליח להיות שלם. אומרים, אתה יכול להיות שלם, זה כל העניין. תהיה שלם באחר. זה לא העניין של העונש. לא, אז החידוש הגדול פה שאתה יכול להיות שלם, דהיינו, את הקלקול למחוק לגמרי. זה דבר עצוב. זה הרעיון הגדול. כן, אבל יש בזה סכנה. עדיין לא הסברנו מה העומק של העניין. כן. איך זה שהאדם מוחק את העבר? איך זה, זה... בסדר, אז השם אומר לו, יחפר עוון. הוא מנקה לך את זה. כאילו הוא מוחק מהספר. כן, הלכת למכולת, שילמת את החוב, מוחק לך את זה. אבל זה... פה מה היסוד של זה? שם, היית צריך לשלם חוב, שילמת, בסדר, הוא מוחק לך. אבל פה מה אני עושה בשביל למחוק את העבר? מה זה שקשור? איך אפשר למחוק את העבר? דברים שעשיתי כבר. זה לא שאני חייב למישהו. נגיד, שברתי למישהו את החלון. טוב, אז אני מבין. כל זמן שלא שילמת, לא, לא. כתוב, שאתה... כתוב, יש לך תיק במשטרה. דרך אגב, בארץ, במשפט, לא יודע, לא יודע מה קורה בארצות אחרות, אבל בישראל בכלל לא סלחנים. נגיד, אדם סלח, ופתחו לו תיק במשטרה, וישב בבית הסוהר, יצא מבית הסוהר, שילם את החוב שלו. הם לא יפסיקו לרדוף אותו עד סוף חייו, אם זה פוליטיקאי. תלוי באיזה מפלגה הוא נמצא גם. לפי, תלוי גם במי הקריין ברדיו. אז גם הוא שילם את חובו. מה אתה רוצה? הוא גמרנו, שילם. לא, הוא לפני 5 שנים עשה ככה וככה. בסדר, יש עבד, שילם. לא. לא מחכים. אבל אצל... הרב, זה לא תשובה... אתה אומר לך, אתה יכול למחוק? זה לא תשובה יותר שלמה שבן אדם לא חושב עליו, הרב, והוא עושה את זה לעתיד. הוא יודע שהוא חטא, הוא עושה את זה לעתיד, ולא מעניין אותו מה שהיה בעבר. זה יותר שלם, זה דבר יותר שלם. זה שלמות יותר... מה זה לא מעניין אותו מה היה בעבר? לא, כלומר, הוא עשה. יש לו פגם. יש לו פגם. אבל הגדולה שהוא עכשיו, מעכשיו, הוא לא יודע, הוא לא סומך עכשיו, הוא אומר, מה יעשו לי כך על עניין, טובו של השם, שזה כך... ימחקו לו את העבר. הוא רוצה לעשות זה באמת. עכשיו הוא יודע שהוא חטא, הוא רוצה להיות שלם בעתיד. זו התשובה יותר שלו. אבל בסך הכל, עם כל חייו, אתה סוקר את כל חייו, כן? אתה רואה שהוא לא שלם. הוא לא אדם שלם. או! מה עשית עד גיל 30? תסתכל, הנה, מראים לו את כל הסרט. זה שלמות יותר גדולה. שהוא אומר, בגלל שעשיתי... על החידוש פה, אנשים ככה מפחדים, כן? וואי, מה עשיתי? יראו את כל הסרט וזה. אומרים לו, כל הסרט הזה ימחק. אם אתה רק תעשה תשובה. לא זוכרים לו כלום. רואים הכל נקי. איזה יופי, אדם שלם. אבל איך זה? אבל צריך להסביר. איך זה מוחקים לו את זה? זה ההשקפה של התשובה. זה אנחנו צריך לבר את זה אחר כך. טוב. אז ובכן, השאלה הייתה למה קורא לזה הלכות תשובה ולא הלכות וידוי, כי באמת העניין המרכזי כאן זה התשובה. אז נוכל לומר שהרמב״ם, זה נכון שבדרך כלל הרמב״ם קורא להלכות על שם המצווה או ההלכות שיש שם. אבל יותר נכון לומר שהרמב״ם קורא את זה על שם העניין המרכזי שיש שם. הלכות תשובה. התנקות מהחטא. העניין של התשובה, זה המרכז של כל ההלכות האלה. ובאמת, גם מבחינה כמותית, הרמב״ם מדבר על וידוי רק בהלכה א' וקצת מהלכה ב', אפילו בפרק הראשון, תסתכלו, וידוי נזכר רק בהלכה א', ותחילת הלכה ב'. כל שאר הפרק לא נזכר המילה וידוי אף פעם אחת. התשובה כל הזמן, רק תשובה, תשובה. אם אתם רוצים, אני יכול להגיד לכם כמה מופיע השורש הזה, וידוי, כמה פעמים. שלוש עשרה פעמים המילה וידוי מופיעה, אבל תשובה מופיעה פה 10 פעמים, הרבה יותר, גם מבחינת ההלכות שזה מופיע בהם. גם בפרק השני מופיע קצת עניין של וידוי בקצת הלכות, וכל שאר, כל שאר ההלכות האלה זה לא מדבר על וידוי.
זאת אומרת, באמת כמו שהרמב״ם כתב במורה, הבידוי זה בסך הכל דבר שנועד לחזק את השקפת התשובה. כן? זה נכון שזה המעשה שאדם צריך לעשות, זה המצווה שאדם מקיים. אבל ההשקפה זה... בסדר? ופה אנחנו לומדים, דרך אגב, לומדים דבר נוסף, שהוא מאוד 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 חשוב. דרכם של הדתיים, להגיד מה אני חייב לעשות, ואני עושה. תגיד לי מה אני חייב לעשות. בזה יקרה. סימן זה, סעיף זה. סימן זה, סעיף זה. שולחן ארוך. לא, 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 לא. זה לא עבודת השם. עבודת השם, זה כמובן, כמובן אתה חייב לעשות. אבל אם אין לך את הידיעה של העניין, אז אתה לא צדיק גמור. פספסת את העיקר. כמו שהזכרנו המון פעמים. אז שוב, רואים את ההבדל בין ספר הלכה זה, משנה תורה, למשל שולחן ערוך. פה יש השקפה של הדברים. בלי השקפת ההלכה, או בלי דעת ההלכה, או העניין של זה, או הטעם של העניין, אתה מפספס את העיקר. זה הלכות תשובה. זה לא וידוי. כן? הכותרת לא יכולה להיות וידוי, דיני וידוי. כן? זה לא דינים, זה לא ספר דינים. טוב, זה בסוגריים קצת. בסוגריים חשובים יותר ממה שבחוץ. כן, אז כמו שאנחנו אומרים, התשובה זה העיקר, והבידוי זה המצווה, מה שאדם חייב לעשות. מצווה תעשה. טוב. אומר רמב"ם, מצוות עשה אחת, והוא שישוב החוטא מחטאו לפני אדוני ויתוודה. המצווה היא לשוב מחטאו לפני השם ויתוודה. מהי המצווה? זה מהכותרת לא כך ברור. האם המצווה היא שישוב, ובתשובה חלק מזה זה הבידוי, או משהו מכה בפטיש שלו, או שהמצווה היא הבידוי. בכותרת הרמב״ם ניסח את זה באופן קצת מוזר, שישוב החוטא מחטאו לפני השם ויתוודה. זה כאילו כולל שני דברים. או אולי יש אומרים שהמצווה היא התשובה, יש אומרים שהמצווה היא הבידוי. בדעת הרמב״ם אני אומר, בדעת הרמב״ם יש אומרים שהתשובה זה המצווה. למשל, מבית מדרשם של בריסק, כן? היו כאלה שאמרו שהמצווה היא התשובה, היו כאלה שאמרו שהמצווה היא לא, המצווה היא הבידוי. איך יודעים מה המצווה? מסתכל ברשימת המצוות. ברשימת המצוות? איזה, איפה? בתורת המצוות. בספר המצוות? בספר המצוות. טוב, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה. מה שאומר רמב"ם אחר. למה אתה הולך רחוק? מה מכתוב בתורה? מסתכל בהלכות פה עכשיו עצמן. מה כתוב בהלכות עצמן? אם יש הגדרת מצווה, זה יותר מזה. מה? בידוי. בידוי יושא מצוות השם ויתוודא. טוב, זה יתברר רק בהלכה א'. הלכה א'. אז קודם כל אנחנו יודעים בוודאות שבידוי לבדו לא מספיק, נכון? נכון? כתוב שישוב החוטא וחטאו לפני השם ויתוודא. ברור לגמרי שבידוי לבד לא מספיק, נכון? אלה שאומרים שהמצווה היא התשובה, מביאים ראייה מהרמב״ם עצמו. אומר, אתה רוצה להביא ראייה מהרמב״ם? הנה, אני אגיד לך. הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, פרק השביעי, כל הנביאים, כולם ציוו על התשובה. פרק שביעי, הלכה היא. כל הנביאים, כולם ציוו על התשובה. זו? נביאים ציוו, לא אתם. נביאים, משה רבנו, זה נביא, אביהם של הנביאים. הוא אומר כל הנביאים, כשהוא אומר כל הנביאים, זה כל משה רבנו, כן. כל הנביאים כולם ציוו על התשובה. נו, אז איזה ציווי? מי שקרא את הספר על התשובה של הרב סולובייצ'יק יודע. הוא אומר את זה מפורש. אבל המצווה זה התשובה. והוא עושה שם מערכה דרוש שלם איך להסביר שהמצווה היא התשובה. הבידוי זה רק חלק קטן מהעניין. באמת, הוא אומר גם תראה, הוא קורא להלכות הלכות תשובה. אתה אומר לו, אבל כתוב בהלכה עצמה, עכשיו בוא נראה מה אומרים אלה שכנגד, כן? אומר רמב״ם בהלכה א',
סוף הפסקה הראשונה, וידוי זה, מצוות עשה? אומר הרב סולובייצ'י, מה, אני לא ראיתי את זה? אני ראיתי את זה. ראיתי שכתוב, וידוי זה מצוות עשה. אבל, זה שוב, הוא מחזיר אותנו למה שאמרנו קודם. שיש הבדל בין המעשה המצווה, מעשה המצווה, לבין העניין של המצווה. מעשה המצווה, למשל, של תפילה, מה זה? להתפלל. שאתה עומד, אומר את המילים. עניין התפילה מה הוא? בלב. עבודה שבלב. אומר, בהלכות הרמב״ם ודאי יביא את מעשה המצווה. זה ספר הלכות. הוא אומר לך מה לעשות. אבל הוא אומר, תסתכל בכותרת, תראו, הרמב״ם אומר שישוב מחטאו ויתפלל. אז הוא רוצה לומר שבאמת התשובה זה המצווה, אבל הבידוי זה רק מעשה. זאת אומרת, הבידוי מבטא את התשובה שבלב. בסדר? אם נרצה להבין את דבריו ככה. הוא אומר, הוידוי זה בסך הכל מבטא את רחשי הלב. כמו שבתפילה המילים מבטאות את העבודה שבלב, ככה גם בוידוי, הוידוי שלך מבטא את התשובה, שזה העיקר. וגם בפרק ב' הרמב"ם כותב, וצריך להתוודות בשפתיו עניינות אלו שגמר בליבו. הנה אתה רואה? הוא אומר כן. יש דברים שהוא גמר בליבו, וצריך להתוודות עניינות אלה שגמר בליבו. משמע שהבידוי זה בסך הכל הביטוי המוחשי של הדבר העיקרי, שזה התשובה. אבל במחילת כבוד תורתו, אין דבריו נכונים. המצווה היא בלי ספק הבידוי. טוב, ישוב מחטאו לפני השם והתוודה. אם יש לנו ספק מהכותרת, כן? מהכותרת, אולי יש לך ספק שישוב מחטאו והתוודה, שהיית יכול לחשוב שהמצווה היא שישוב וגם התוודה, אז בא ספר המצוות ומגלה לנו באופן ברור. אם לא היה מספיק הלכה א' שכתוב שם וידוי זה מצוות עשה, אז זה עשה הרב סולובייצ'יק פלפול מסוים, אבל בספר המצוות ברור לגמרי מה, שהתשובה זה תנאי קודם לוידוי, והוידוי זה המצווה. הנה, בואו נקרא את הלשון של הרמב״ם בספר המצוות, מצווה ע' ג', הציווי שנצטווינו להודות בחטאים שחטאנו לפניו יתעלה בדיבור כשנשוב מהם. אז שהרמב״ם כתב שישוב והתוודה, הוא התכוון לומר אחרי שישוב הוא התוודה. רוצה לומר לך, אל תתוודה לפני ששבת. אם לא שבת, אל תתוודה, כמו שאתה אמרת. כן, התשובה זה לא המצווה, התשובה זה התנאי שקודם לוידוי. אם אתה מתוודה בלי ששבת, זה, על זה נאמר טובל ושרץ בידו. זה הרמב״ם מביא את זה בעצמו. אבל הרמב״ם, כשישוב אז הוא יתוודה. ומשום מה הרב סולובייצ'יק בחר להתעלם ממה שכתוב בספר המצוות. טוב, אבל זה דרכם של חלק מהבריסקאים, שהם בונים בניינים גדולים, ואחר כך מכניסים לבניין את כל הכתובים. בכתוב, כאשר מדברים על וידוי בתורה, זה קשור לתשובה? זה מופיע העניין של התשובה, הוא מופיע גם מצווה בפני עצמה, שאין שם, כי בכתוב הרבה, רוב הפעמים, כל הפעמים שכתוב ושבת את השם אלוקיך וזה וזה, תמיד לא, אתה אומר במקומות בתורה שכתוב תשובה, לא עניין של הוידוי, ובמקומות שכתוב וידוי לא מצאנו את עניין התשובה. אולי זה מחולק בין ציבור ליחיד, אבל גם כן, אבל כל מקום שכתוב תשובה לא כתוב וידוי, כמעט כל מקום. איפה שכתוב פעם אחת וידוי, בדברים, בדברים כי יש וידוי? בספר מדבר, כן. כי יעשו מכל חטאות האדם למול בשם, כן. ויתוודו את עוונם. ויתוודו את חטאותם, כן. את חטאותם. כן. פה גם אין אשר יעשו וישיב את שמו. כן, אז טוב. אין פה עניין של תשובה, של תשובה רעיונית. אתה שואל. הוא מחזיר. כאילו הוא לקח משהו, הוא מחזיר ואומר וידוי. כאילו אין פה עניין.
כן, אתה כבר נכנס להלכות, שאתה אומר מה הקשר בין התשובה לבידוי. בכתוב לא מצאנו קשר בין שני הדברים. זה שיערה נכונה. בוא תיקח את הדוגמה המובהקת, ביום הכיפורים, כן? ביום הכיפורים, נכון? יום שמחפרים את האבונות, ויש וידויים, כתוב שם פעם אחת מה העניין של תשובה? כתוב, העבודה של הכהן הגדול, אחר כך כתוב מה ישראל צריכים לעשות, מה כתוב? תענו את נפשותיכם וכל מלאכה לא תעשו. לא כתוב תשובה בכלל. שם הייתי מצפה שתעשו תשובה. לא. זו באמת שאלה. טוב, אבל בינתיים אנחנו עוד רק בכותרת, כן? שישוב החוטא מחטאו לפני השם והתוודה, אין שום ספק שהמצווה היא הוידוי, והתשובה זה תנאי לוידוי. בלי תשובה אל תתוודה. השם לא רוצה שתתוודה. הוידוי צריך להיות באמת זה שהאדם מבטא את זה שהוא מכיר בטעותו וחטאו, והוא עושה תשובה על זה. עוד מעט נראה מה זה התשובה שהוא צריך לעשות. אבל הוא לא, אין מצב שבן אדם יכול להכיר, כאילו, הוא מודה. כן. הוא מודה, ולא חוזר בתשובה. כאילו, הוא מודה, אבל זה כבר המצווה. זה לא כבר המצווה. אם הוידוי היא המצווה, והתשובה היא העניין, זה העניין. אז יש מצב שבן אדם מקיים מצווה וידוי, כן. לא חוזר בתשובה, אבל הוא קיים מצווה וידוי. לא. אין. מי שעושה וידוי בלי תשובה, הוא לא קיים מצוות וידוי. אבל יכול להיות שאדם יקיים, אדם יקיים תשובה, יעשה תשובה, ולא יתוודא. וזה בדרך כלל המצב של רוב בעלי התשובה. כי הרבה אנשים שווים בתשובה, אבל שוכחים להתוודות על זה. אדם הרבה פעם מצטער על מה שהוא עשה, והוא לא חוזר לזה. אבל הוא שוכח להתוודות על זה. למה אדם לא מתוודא על זה? אם זה שהוא סומך על הוידויים של יום הכיפורים, או על הוידויים בתפילה בבוקר, שיטת הספרדים והחסידים, ואם זה שהעניין של הוידוי לא כתוב בשולחן ארוך כל כך, כתוב רק ביום כיפור. אפשר לסמוך על זה? לסמוך על הוידוי של התפילה? עוד צריכים להגיד... עוד מה נראה. טוב. ובכן, ברור לגמרי מהכותרת, ואין ספק בזה. טוב, נגידו, אחרים אומרים לא, הפוך. בסדר. נראה לי שאין ספק בזה. גם פה בהלכה אומר, וידוי זה מצוות עשה, בספר המצוות אומר חד משמעי, וההסבר של העניין גם ראינו במורה. כן, הוידוי זה בא לחזק את ההשקפה של התשובה. אבל אין דבר כזה לעשות וידוי בלי תשובה. אולי כבר שדיברנו על וידוי, אולי נזכיר את המקומות שהדבר הזה נזכר. רגע, לפני זה השאלה, למה עשה הוידוי שבן אדם אומר גנבתי, הוא מודה שגנב, כי לא שגנב, הוא לא יודע שהוא גנב, אבל הוא חייב להגיד, כמו שהוא הולך בית המשפט, אומר גנבתי, זהו, עד כאן, זהו. הוא יכול, עם זה, השאלה האם עם זה הוא קיים מצווה. הוא בסך הכל, הוא מודה במה שהוא עשה. הוא צריך להתוודות על מה שהוא עשה. בסדר, אז אתה אומר שממילא הוא שב. לא שממילא הוא שב. אלא, מה אתה אומר? שהוא קיים מצווה. מצוות איזה? של הוידוי. אתה שואל איך מקיימים מצוות וידוי? איך מקיימים מצווה וידוי? זה בשביל זה, אבל נמצא הפרק הראשון, לפנינו. חכה, עוד לא הגענו. נראה איך עושים וידוי. לא, להגיד מילה אחת, זהו. זה לא שבידוי תלוי בתשובה? אמרנו. חד משמעי. כאילו, אם וידוי בלי תשובה זה כמו להזכיר מה שעשית. כאילו, ההגדרה של וידוי זה עם תשובה, לא זה לא נחשב. מה זה וידוי? וידוי שאתה אומר משהו, מילים, אתה לא התכוונה שתגיד מילים. אתה לא התכוונה שאתה תתקן את הקלקול. להתנתק מן החטא. להתנתק מהחל. להתנתק מהמצב של הקלקול. זהו. אבל כשאתה אומר מילים, מה זה עושה? הרבה אנשים עושים איזה עבירה,
אתה אומר לו טוב, אתה מתחרט, אז הרבה פעמים הוא לא רוצה להגיד מתחרט, הוא אומר אני מצטער. אחר כך שואל אותו בבית, מה זאת אומרת אני מצטער? אני מצטער שנהיה לי פדיחה, הייתי צריך להתנצל לזה. אז אתה לא מתחרט, בטח שלא. אז למה אמרת אני מצטער? כי אני מצטער, לא בגלל שעשיתי, בגלל שנהיה כל הבלגן הזה. אז מה, הוא אומר מילים סתם, מה זה מילים שם? זה כלם פאדי. טוב. הווידוי, בעניין הווידוי. הווידוי נזכר בתורה, בסך הכל, ארבע פעמים. כן? שלוש פעמים מתוכם זה קשור לקורבנות, ופעם אחת זה לא קשור לקורבנות. שלוש פעמים זה קשור לקורבנות. הפעם הראשונה זה כתוב בויקרא פרק ה', והתוודה אשר חטא עליה. אדם מביא קורבן, כן? מביא קורבן חטאת, מתוודה אשר חטא עליה. משהו חטא. מדובר שם בשגגה. למשל, אדם חילל שבת, מביא קורבן חטאת קבועה, וכשמקריב את הקורבן בהתוודה אשר חטא עליה, מתוודה. מדובר בשגגה שוב. פעם שנייה בדומה לזה במדבר פרק ה', איש או אישה כי עשו מכל חטאות האדם והתוודו את חטאותם. אז והתוודו, שצריכים להתוודות על החטא שהוא מביא את הקורבן. שם גם כתוב קורבן. פעם שלישית שכתוב וידוי לגבי קורבן, או במקום שיש קורבנות, מתי זה? נכון, ביום הכיפורים, נכון, והתוודה עליו את כל העוונות בני ישראל. בסדר? הכהן הגדול מתוודה על הבהמה את כל העוונות בני ישראל. על איזה בהמה? והתוודה עליו את כל הבנות בני ישראל? פר, איזה סעיר? סעיר איז, גם על הפר, סעיר איז. לא, לא, זה מה, סעיר לא, זה. ומה עם שאר הקורבנות? גם. לא, לא, נסתכל, נראה אחר כך. ויש פעם אחת שכתוב וידוי בלי קורבנות. כי גם לא יכול להיות במצב של קורבנות. מה זה? והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם. איפה זה כתוב? במעלם אשר מעלו בי, נכון? פרשת בחוקותיי. פרשת בחוקותיי כתוב שישראל יהיו בגלות והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם במעלם אשר מעלו בי ואף אשר הלכו עמי בקרי וכולי, וזכרתי את בריתי וכולי. אז שם מדובר בוידוי בלי קורבן. לא קורבן, בלי קורבן. אז יש עניין של וידוי. טוב. ומה זה, מה זאת אומרת שהתוודו? מה זאת אומרת התוודו את חטאתם? להודות. מה זה? להודות, מה זה להודות? אתה אומר השורש הוא, השורש של זה, זה י' ד' ה' או ו' ד' ה'. מה זה השורש הזה, להודות? זה נוכל ללמוד ממקרא מפורש, כתוב במשלי כ"ח, מכסה ושאב להצליח ומודה ועוזב ירוחם. זאת אומרת, בדרך כלל כשמדברים על להודות בטעות אז משתמשים בהתפעל, להתוודות, אבל מופיע גם בהפעיל, כן? מודה. המילה מודה יכול להיות לזה משמעות של אני מודה לך ותודה רבה. מודה זה יכול להיות גם מתוודה, כן? הוא מכסה פשעיו להצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. אז מה זאת אומרת הוא מודה? מודה. ההפך מי? מכסה. מכסה. אז זה מודה או מתוודה, זה מגלה. מגלה במילים. בסדר? לא מכסה, אלא מגלה. גם בתהילים הוא אומר. תהילים למדבד. עודה עלי פשעי להשם. אמרתי עודה עלי פשעי להשם. ואתה נסעת עוון חטאתי סלע. אנחנו אומרים את זה בסליחות. כן. טוב. יש גם פעמיים שכתוב, במקום להתוודות, כתוב ביטוי אחר, לתת תודה.
פעם אחת ביהושע, פעם אחת בעזרא. יהושע אומר למי? תן תודה להשם. לאחן. נכון. תן תודה להשם, אז הוא אומר, אמנם חטאתי ולקחתי כך וכך. אז תודה, אתם רואים שהמילה תודה גם כן יש לה משמעות, שזה אותו השורש, כן? של וידוי. כן, אבל המקום שאנחנו רואים באמת קשר הדוק בין הוידוי לבין הכפרה, זה מה הפסוק שקראנו בתהילים. אמרתי, אודה עלי פשעי להשם, ואתה נשאת עוון חטאתי צלע. אני אודה פשעי להשם, ואתה תישא את עוון חטאתי. זה נאמר באופן קצת סתום גם במשלי, כ"ח. כן, מודה ועוזב ירוחם. כן, שם רואים יותר מזה, שם רואים מודה ועוזב. אז הוא ירוחם. כן? אז העוזב הזה זה התשובה. בסדר? זה פסוק חשוב. משלי פרק כ"ח. טוב. עדיין אנחנו בכותרת. נראה שלא נספיק הרבה יותר מהכותרת היום. אומר הרמב״ם, ביאור מצווה זו ועיקרים הנגררים עימה בגללה בפרקים אלו. זאת אומרת, בפרקים האלה הרמב״ם לא ידבר רק על המצווה, לא רק יבאר את המצווה, אלא גם עיקרים הנגררים עימה בגללה. בסדר? איזה עיקרים נגררים עימה? זאת אומרת, עניינים שקשורים לזה, עקרונות חשובים שקשורים לזה, גם הם ידונו בפרקים האלו. אז קודם כל ראינו את ההשקפה של התשובה, נכון? בסדר? כן. ולכן ההלכות נקראות הלכות תשובה. אבל איזה עוד עיקרים הרמב״ם ידבר פה? זה שוב אני רוצה להחזיר אתכם למה שהערתי קודם. הרמב״ם לא מוצא לנכון רק להסתפק בהלכות, באור מצווה זו. אלא גם, הוא חייב להגיד גם את העיקרים. כן? בכל עניין ועניין שהרמב״ם עוסק בו, אם יש שם איזה עיקר, רעיון חשוב, הוא יגיד אותו במשנה תורה. רמב״ם שמשנה תורה זה ספר הלכות. אבל אצל הרמב״ם אי אפשר לנתק את ההלכות מהרעיונות שיש במאחורי ההלכות. ואם הוא יכול לומר משהו, הוא יאמר אותו. בין אם הוא אומר את זה בסוף ההלכות, בין אם הוא אומר את זה תוך כדי וכן הלאה. לפעמים הוא אומר את זה תוך כדי הדברים. כמו למשל, בלפות רוצח. מיד אומר בהתחלה, בפרק הראשון, אין לך עבירה גדולה משפיכות דמים וזה וכו'. לפעמים הוא אומר את זה בסוף. כאן הרמב״ם אומר, אני אבאר פה את עניין המצווה, וגם את העיקרים הנגררים עימה בגללה. עכשיו בואו אנחנו צריכים לפרט פה, כלומר מראש מים, העיקרים הנגררים עימה בגללה. אז אמרנו קודם כל ההשקפה של התשובה, שביסודה עומד מה? עיקרון גדול מאוד. בחירה חופשית, נכון. אין מקום שהרמב״ם מדבר בבחירה חופשית, באופן כל כך חזק, כמו שהוא מדבר כאן. אולי רק מקום אחד שמתחרה לזה, וזה... איזה? השמונה הפרקים, נכון? הפרק השמיני שם. הרמב"ם מרחיב מאוד מאוד עניין בחירה חופשית. אבל שם הרמב"ם מרחיב בזה יותר, אבל העמקות היתרה נמצאת פה. בהלכות תשובה. כן, הרמב"ם... זה בסיס לזה או זה בסיס של זה? מה הבסיס של מה? כאילו, שם הוא מביא את הדברים... שם זה הוא כתב שהוא היה צעיר יותר. בתחילת פירוש המשנה. אז... זה בער בעצמותיו להגיד את זה, כן? כן, אחרי שהוא שמע יותר מדי דברים בטלים שאמרו אנשים. אבל פה הוא מביא את הדברים כחלק מההלכות. שני פרקים הרמב"ם מקדיש בהלכות תשובה לעניין הבחירה החופשית, פרק ה' ופרק ו'. טוב. אז זה עיקר גדול. הרמב"ם אומר שזה עיקר התורה והמצווה. אם אין בחירה חופשית, לא שייך בכלל קיום תורה ומצוות. כן? אין קיום תורה ומצוות אם אין בחירה חופשית. לא שייך לצוות בכלל את התורה, לתת תורה. אם זה ככה, למה הוא כותב? כי עובדה שאנחנו רואים שבגן החיות אין שום חיה ששומרת מצוות. כן, אבל למה שהם לא נתן להם מצוות? למה בלכות תשובה כותב את זה? מלבד שאין להם דת, אין להם גם בחירה חופשית. כותב את זה בנבואה? למה כותב את זה בתשובה? למה הרמב"ם מביא את העניין של בחירה חופשית פה ולא ביסודי התורה? אם אין קיום תורה בכלל. כן, שאלה טובה. למה הרמב"ם מביא לכאות עניין הבחירה החופשית בהלכות תשובה? כי זה היסוד של התשובה. מה אנחנו אמרנו? שאדם רוצה לתקן, כן? הוא הולך באיזה מסלול מסוים. רוצה לשנות כיוון. שינוי כיוון דורש בחירה.
על בסיס נכון, שאפשר להגיד זה בכל מקום, אבל פה זה יותר טבעי לומר זה, הוא השאיר את זה גם כן לסוף ספר המדע. על בסיס בחירתו הוא חטא, על בסיס בחירתו הוא ידע. טוב, נכון, בדיוק. טוב, מה, איזה עוד עיקרים יש הרמב"ם מזכיר? ביאת השם שכר מועד. אז כן, אז העניין הזה של כיוון שיש מצוות ועל פי זה יש את העניין של שכר בעונש, כיוון שאדם יש לו בחירה חופשית, ככה הרמב"ם אומר, לכן שייך גם לצוות עליו ושייך גם לתת לו שכר עונש. אז כל העניינים של שכר ועונש הרמב"ם מרחיב בזה מאוד כאן. כן, נכון, הפרקים האחרונים עוסקים בשכר הגדול. איזה עוד, השכר הגדול אנחנו מתכוונים לעולם הבא, עניין העולם הבא. מה עוד, איזה עוד דברים הרמב"ם מדבר כאן שקשור לשכר ועונש? גם בעולם הזה האמצעים. זה נכון, הוא מדבר גם על השכר בעולם הזה, כן, כן, בפרקים האחרונים. מה עוד? בעבודת השם ואהבה לשם שמיים. טוב, אבל זה אפשר לעזוב. כן, לא, אבל זה כמו המשלים של שכר ועונש. כן, מה עוד? היו גימות עיקרים. ימות המשיח. ימות המשיח. זאת אומרת, הרמב"ם מזכיר, הרמב"ם מזכיר בכל תשובה על ימות המשיח. כן? אפשר לראות גם בימות המשיח, וגם עניין של, כן, הישארות הנפש ותחיית המתים, כולם, זה חלק מהשכר בין ליחידים, בין לרבים. אז כל זה הרמב"ם מזכיר פה. מה עוד? אמרתם כאן, הרמב"ם מונה בהלכות האלה את כל גימות העיקרים. כן? תגידו, כבר מנה אותם בהקדמה ל... בהקדמה ל... פרק חלק. אז מה, זה היה פירוש המשנה. פה הרמב"ם כותב ספר חדש, חיבור. איך ייתכן שיהיה חיבור של הרמב"ם משנה תורה לרמב"ם, שכולל כל דיני תורה שבעל פה ולא יש שם 13 עיקרים? אין דבר כזה. הרמב"ם מונה פה את 13 עיקרים. כן? רגע, אבל הוא לא מנה עיקרים במקום אחר? לא, אמרנו שביסודי התורה הרמב"ם מנה הרבה עיקרים, אפשר לומר כמעט 10 עיקרים הרמב"ם מנה ביסודי התורה, ופה הוא משלים מה שהוא לא אמר שם. הוא לא הזכיר שם תחיית המתים ועולם הבא וימות המשיח, וידיעת השם הוא הזכיר אותו בדרך אגב. אז כל הדברים האלה, שזה החטיבה האחרונה של העיקרים לפי הסידור שלהם בפירוש המשנה, את כל החטיבה הזאת הוא מביא אותם, כולם מביא אותם בהלכות תשובה. רק אני רוצה להעיר שתשימו לב, אם מי שרוצה לקחת זה כמו זה עבודה, להשוות בין רשימת העיקרים בפרק חלק לרשימת העיקרים בהלכות תשובה. יש פה דברים חשובים מאוד ועמוקים, אולי נעמוד עליהם בהמשך ואולי לא. העניין של העבודה, עבודה לשמה, נכון, יש פה גם את העניין של העבודה השלמה, עבודה לשמה, נכון? טוב, עבודה מאהבה, אהבת השם. טוב, כן, טוב, אז אלה העיקרים הנגררים ממה בכללה. טוב, הרמב"ם מכניס זה מובן שהוא ידע, כן, הרעיון. באמת, הלכות תשובה זה נושא מצוין ללמוד אותו. זה לא העניין הוידוי, כאיך עושים וידוי. לא, זה אפשר למצות את זה בסימן אחד בשולחן ערוך, וזהו. אבל פה זה משנה תורה. טוב, ספר המדע. אבל נוסיף עוד איזה הערה אחת, לפני שניגש להלכות. אומר רמב"ם בפרקים אלו, אני רוצה לזכור מה תוכן הפרקים. אז ככה שיהיה לנו תמונה, הסתכלות רחבה על כל ההלכות. תוכן ההלכות הוא ככה. בפרק הראשון הרמב"ם מדבר, מי שרוצה לרשום את זה, זה ייטיב לו. בפרק הראשון הרמב"ם מדבר על מצוות עשה להתוודות, ומהם התנאים של הכפרה. זאת אומרת, מצוות עשה להתוודות, והאם הוידוי עצמו לבדו די בו כדי לכפר. זאת אומרת, הרמב"ם מדבר פה על שני דברים, על וידוי ועל כפרה. ומה עם התנאים של הכפרה? בפרק השני הרמב"ם מדבר, מבחין בין תשובה, מה זה תשובה? תשובה גמורה ושאינה גמורה.
מדבר על דרכי התשובה, מדבר על עשרת ימי תשובה, ו... כן? בפרק השלישי הרמב״ם, זאת אומרת, העיקר העניינו של הפרק השני זה התשובה, נכון. הפרק השלישי הרמב״ם מדבר על זה שיש דין לפני הקדוש ברוך הוא, זה אולי לא אמרנו כשדיברנו על העיקרים, יש גם דין, לא, זה קשור לשכר ועונש. מדבר על דינו של הקדוש ברוך הוא, אבל בסופו של דבר הוא מדבר, שם דגש שם על מי יש להם חלק לעולם הבא, מי אין להם חלק לעולם הבא, אבל בסופו של דבר הוא אומר אבל מי שעשה תשובה יש לו חלק לעולם הבא. שוב, להגיד את המשקל העצום שיש לתשובה, כן? שלמרות הדין והכל מה שעומדים לפני הקדוש ברוך הוא, זה כאשר אדם לא עשה תשובה. אם אדם עשה תשובה, אז הכל בסדר. הכוח הגדול של התשובה, שזה בעל לתקן את הדין על העבירות שלו לפני הקדוש ברוך הוא. בן של העולם, בן של עיר, בן של או ארץ, או בן של יחידים. עולם הבא של בן אדם לא תלוי בדעת שלו, כמה דעת הוא היה לו בעולם הזה, זה תלוי בתשובה. אז מה התשובה? אם יש לו תשובה ואין לו דעת, זה עולם הבא. אז מה זה תשובה? אתה מניח שיש תשובה בלי דעת? יש תשובה, בן אדם פשוט מאוד. אנחנו לא אמרנו איזה סוג של תשובה, אמרנו באופן כללי. זה הפרק השלישי. הפרק הרביעי גם כן קשור לעניין של התשובה, הדברים הם מעכבים את התשובה, וגם בסופו של הפרק הזה הרמב"ם אומר בסופו של דבר אין שום דבר מעכב את התשובה. פרק רביעי, דברים הם מעכבים את התשובה, אבל בסופו הפרק אומר, אבל בסופו של דבר אי אפשר למנוע את התשובה, אין דבר שמונע את התשובה. כדי להסביר את העניין הזה הרמב"ם מביא שני פרקים. איך זה שאין דבר שמעכב את התשובה? כי יש לאדם בחירה חופשית. אז הוא מציג את העיקרון של הבחירה החופשית בפרק החמישי, והוא אומר שזה עיקר גדול בעמוד התורה והמצווה, ומסביר איך זה מתיישב עם כל מיני עניינים תיאולוגיים, כמו למשל איך ייתכן שאדם יעשה מה שהוא רוצה, והרי כל מה שקורה זה רצון השם, והוא מסביר איך זה מתיישב עם ידיעת השם. זאת אומרת, יש פה שתי בעיות תיאולוגיות בעניין הבחירה החופשית. אחד, זה מתנגש עם רצון השם, שהוא שולט בכל, ודבר שני, זה מתנגש עם ידיעת השם, את העתידות. והרמב״ם עונה על שתי השאלות האלה, הקושיות התיאולוגיות האלה, בפרק החמישי. הפרק השישי הוא מתרץ קושיות שמתעוררות מהכתובים. כתובים שנראים סותרים את הבחירה החופשית. כתובים שמהם נראה כאילו השם הוא שדוחף את האדם לכאן ולכאן, שכל מה שהאדם עושה זה השם גרם לו לעשות. אני אשב את ה... ובכן, שני הפרקים האלה, חמישי ושישי, זה פרקים שהרמב״ם מסביר להם את האפשרות של התשובה. בסדר? זאת אומרת, המיקום של הבחירה החופשית זה להסביר את אפשרות התשובה. כן, אבל זה... אבל מה שהרמב"ם אמר קודם, נראה לי זה, יש בזה, כאילו, זה מאוד מקומי, הדבר הזה, פרטני. עכשיו מדבר על התשובה, והוא חייב להגיד שהתשובה זה מתוך בחירה חופשית, כי אחרת, אבל העניין של בחירה חופשית זה נושא הרבה יותר רחב, הרבה יותר גדול, שנוגע לדברים עוד הרבה יותר גדולים מהתשובה ומזה. נכון. אז באמת, למה הוא לא שם את זה במה שנקרא יסוד, יסודות התורה? זה לא, הוא אומר שזה עמוד התורה. בסדר. אז למה לא שם זה ביסודות התורה? טוב, התשובה היא ככה, כיוון שהיסודות שהרמב"ם מדבר בהם ביסודי התורה, זה יסודות אמוניים. בעניין של הבחירה החופשית, זה לא יסוד אמוני. זה יסוד בהכרת המציאות. נפש האדם. זאת אומרת, זה לא עניין פה, להאמין או לא להאמין, זה עניין. זה לא עניין דתי במילים אחרות, אם תרצה. אז זה כך. ולכן הרמב״ם גם לא כלל את זה ברשימת י' ג' העיקרים. י' ג' העיקרים כוללים את העיקרים האמוניים.
דתיים, תורתיים. בחירה חופשית זה עיקרון אוניברסלי, זה לא קשור ליהדות. בסדר? זה השקפה אמיתית. כן, הרמב"ם מחזק את זה מאוד. ובאמת זה עיקר התורה. זה לא עיקר תורתי, זה העיקר, זה היסוד של, של אפשרות של תורה. בסדר? לכן הרמב"ם לא הביא את זה ברשימת העיקרים, וגם פה, בפרק ג' הוא לא מביא את זה ברשימת העיקרים. לא מביא את זה, הוא מביא את זה בסוף, ספר המדע. אגב, עניין של תשובה. טוב. והרמב"ם חותם את ענייני התשובה בפרק השביעי. ענייני התשובה נחתמים בפרק השביעי, שהרמב"ם מדבר על החשיבות והמעלה של התשובה. תגידו, מה זאת אומרת חותם בפרק השביעי? יש 10 פרקים, נכון? 3 פרקים האחרונים לא מדברים על התשובה, אלא מדברים על דברים שנזכרו בהלכות ושצריך ללבן אותם יותר. הרמב"ם הזכיר את עניין העולם הבא, אז הוא מעמיק בזה ומרחיב את זה בפרק השמיני. מה זה העולם הבא ומה זה לעומתו הקראת. בפרק התשיעי הרמב"ם מדבר, טוב, אז מה זה כל השכר והעונש אחר שהתורה מבטיחה, כן, בעולם הזה, כן, אז הוא מסביר מה, למה התורה כל כך מדברת על העולם הזה ולא מדברת על העולם הבא לכאורה. זה הוא מסביר. עכשיו הרמב"ם גם מסביר את העניין של ימות המשיח. זאת אומרת, הרי ימות המשיח זה בעולם הזה, אז מה זה, למה, מה זה עניין של ימות המשיח? אם אתה אמרת קודם שהעולם הבא כל כך חשוב, אז מה זה עניין של ימות המשיח? ובפרק האחרון הרמב״ם מגיע לשיא של ספר המדע, ששם הרמב״ם מדבר על שהאדם לא צריך לשים לב בכלל לעניין השכר. כן? אדם צריך לעבוד את השם מאהבה. והוא חוזר וסוגר את המעגל שהוא פתח בו ביסודי התורה, שידיעת השם זה היסוד של הכל. הוא אומר גם כן, אם אתה רוצה להגיע לאהבת השם, שזה זה במישור של היחס בלב ובעבודה, במעשה, אז גם היסוד של זה ידיעת השם, כי על פי הדעה תהיה אהבה. אז אלה הנושאים של 10 הפרקים של הלכות תשובה. אתם רואים שנושאים גדולים וחשובים מאוד מאוד. ועכשיו אנחנו נוכל להתחיל את ההלכות. רק אני אקרא את ההלכה ולא נסביר אותה בפעם הבאה. הרמב"ם בפרק הראשון, הלכה א', כל המצוות שבתורה, בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהן, בין בזדון בין בשגגה, כשיעשה תשובה וישוב מחטאו, חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא, שנאמר, איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם ויתוודו את חטאתם אשר עשו. זה וידוי דברים. וידוי זה מצוות עשה, או וידוי זה, כן, פה הוא מנקד, וידוי זה מצוות עשה. כן, מה נאמר כאן בפשטות? נאמר שכל אם אדם עבר על מצוות עשה או על לא תעשה, בין בזדון בין בשגגה, יש לו חובת וידוי לפני השם כשיעשה תשובה וישוב מחטאו. הוא מביא את הפסוק ש מוכיח את זה. הוא בוחר להביא דווקא את הפסוק במדבר פרק ה', משום שהוא יותר כולל כל מיני אבונות וחצה בזה. אנחנו נצטרך להסביר מה זאת אומרת כשיעשה תשובה וישוב מחטאו. מה זאת אומרת לעשות תשובה ומה זה לשוב מחטאו? מה הפשר הכפילות הזאת? טוב, חולה. חזק וברוך. И мы то есть это ради тебя. Это за барабанов. Это работа, я думаю, да.